תפקחו את העיניים, תסתכלו סביב, בו ושם נגמר החורף ונכנס אביב. בשדה ליד הדרך יש כבר דגניות, אל תגידו לי שכל זה לא יכול להיות. אנשים טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד, אנשים טובים יודעים את הדרך ואיתם אפשר לצעוד. איש אחד קנה לי ספר בן 100 שנה, איש אחר בנה כינור שיש בו מנגינה, ואישה טובה אחרת לי נתנה את שמה, ומאז אני בדרך שרה במקומה. אנשים טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד, אנשים טובים יודעים את הדרך ואיתם אפשר לצעוד. תפקחו את העיניים, תסתכלו סביב, בו ושם נגמר החורף ונכנס אביב. בשדה ליד הדרך יש כבר דגניות, אל תגידו לי שכל זה לא יכול להיות. אנשים טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד, אנשים טובים יודעים את הדרך ואיתם אפשר לצעוד. אנשים טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד, אנשים טובים יודעים את הדרך ואיתם אפשר לצעוד, ואיתם אפשר